מה המצב, מאוגד? בסדר, מה איתך? עדיין מיוחד? כן, עוד לא התאגדנו. הבנתי. לא רוצה לזרות לך סוכר על הפצעים, אבל על מועדון ביחד בשבילך של ההסתדרות, שמעת? נו, מה זה? מועדון ההטבות שנותן לך אלפי הטבות במגוון תחומים. אטרקציות, מסעדות, מופעים ועוד מלא דברים. והרשמה והחברות בו... היא ללא תשלום. אפשרות לתוכנית ביטוח תרופות שאינן בסל. הטבות במגוון בתי עסק. עד 50% הנחה על מופעים ואטרקציות. עד 50% הנחה. חי בסרט. וגם סרט בעשרה שקלים. חייב לזוז להצגה של 8. יש אישה נמלה. ומה אתם? מיוחדים או מאוגדים? מועדון ביחד בשבילך מציע לכם מגוון הטבות והנחות. לפרטים והרשמה ללא תשלום חפשו בגוגל ביחד בשבילך. עדיין לא התאגדתם בהסתדרות? לפרטים חייגו כוכבית 2383. ההסתדרות, מובילים שינוי חברתי.